בפרק הקודם של איס מחתני היה אש. היי, הגעתי להודו, איזה כיף. יאללה, נזוז לטאג' מעל? צדיק, בואו, תניר תפילין שאתה לקרוא לפני שאתה רוצה. בסדר, נו, יאללה. בדרך לטאג' מעל, כמה ילדים הודים ממש רצו לעשות איתי סלפי. חמודים. בטח מעריצים שלי מיוטיוב. אף שלי היה קר, why like this? No possible photo. בסדר, ביה, אני קם, הכל טוב. טוב, נהיה פה חם לאללה ואין שום סיכוי שבעולם שאני נכנס למים האלו. נזוז לדרמסלה? אז אחרי נסיעה לא קלה בכלל, הגענו סוף סוף לנוף המדהים של דרמסלה. היי, חברים שלי מהבית, איזה כיף! אוקיי, למי שלא מבין מה קורה פה, למזלכם יש לכם אותי. אז ככה, זה למים מלוכלכים. זה למים מלוכלכים מאוד. זה למים אחורים, כאורים, מכוערים, דיזנטריה, שלשול, זה מים להשארת אורניום, וזה שייקים של ריבר. או, שלום שלום, הנחות, עניינים. שלום, אפשר לקבל הנחה? No, no possible, because you do balagan in Taj Mahal. סתם, אני חבדניק, יא צדיק, תניח תפילין שתי דקות. טוב, נו, בסדר. טוב, הגיע הזמן לטיול, לא? וואלו, שום פוצי מוצי לא יהיה פה. וגם לא פה. ופה. פה ניסינו לעשות כמה תמונות פנורמיות מגניבות. אבל זה לא ממש הצליח. But wait, there's more. היום, אני רוצה שבויפאסנה אנחנו נתרגל השפלה. אני מבקשת מכולם לקרוע על הרצפה כמו כבשה ולדחוף דשא לפה. קדימה, לא להתבייש. איזה נוף היה שם. עכשיו בא לי חוויה תרבותית, אותנטית. איפה אני אמצא אחת כזאת? פשוט מאוד, נדחף לאחת כזאת. כן, בהחלט, אביב אשכנזי נותן פה ביצועים. מה זה שטויות של ילדים, עזבו. עכשיו אני נכנס עם השיט הרציני, שימו לב. וואלו, חבר'ה, שמעתם שמחלקים סמים בחינם, בקסול? מה זה, מה אמרת? קסול. כמות הוויד שיש שם, זה כמעט כמו בכפר סבא, רק עם חתולות מיוחמות במקום. אבל הכיף הכי גדול זה לקום בבוקר לנוף המטורף הזה. Speaking of כפר סבא, מצאתי כמה חתלתולים חמודים פה. תגיד משהו. אה? מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה לאחל לתומר המקסים והמתוק שמבלה לו עכשיו בחול, שיהנה ושישמור על עצמו. הכי, הכי, הכי חשוב שישמור על עצמו. טוב, מסיבת טבע אחת זה בהחלט מספיק. יאללה, ביי, קסול. היה תענוג. שלום, מנאלי. למה כשאני מגיע למנאלי אני צריך לראות את הביזיון הזה? איפה הדיגום? מה זה השפם הזה? ומה זה התיק הלא מבצעי הזה? זה נוף יבש, זה נוף רטוב, זה טעים, זה חמוד, זאת שימרית והיא גיבסה לי את הבגדים שבועיים, וזה סתם רעיון מפגר. אצלנו האשכנזים אין הרבה חתונות. פעם ב-10 שנים. ולכן לא היה לי שום צל של ספק שגם לפה אני הולך להידחף. החלטתי שאני יוצא למסע סולו בעמק ספיטי, אבל איך שיצאתי, פגשתי את כל החבר'ה האלו. יצאנו לדרך. שלום!
תיכנסו, תיכנסו, יש שניצלים, יש קוסקוס, אם בן גוריון היה רואה את המדבר המטורף הזה, הוא היה מקלע את ארץ ישראל. אומי גאד, נגמרו לי הסמים באמצע המדבר, מה אני עושה? לא משנה, הסתדרנו. אין סוף ילדים חמודים. איך רואים שהוא מימין יהיה בעל אוהב וחתן לתפארת והשני יהיה עבריין צמרת? הוטל רילקס! עכשיו, כשמבט לאחור עשיתי מלא דברים חוץ מלהתמסטל בגסטהאוס. נראה שהגיע הזמן ליד הבא. ביי, יודו. היה כיף. גבר, יש לך שקל? אה? יש שקל? כן, לא? ואז הוא אמר שדונלד טראמפ יהיה נשיא. תקשיב, זה לא... אייפון ב-$1,000. זה מה זה לא סבבה?